אני זיזו אבו אלהואה, השם הוא זיאד, אבל סבתא שלי נתנה לי את הכינוי זיזו מאז שנולדתי. נולדתי בספרד, אבל אני במקור ממזרח ירושלים, אבא שלי פלסטיני, אמא שלי סורית. אני גר בארץ כבר 20 שנה, 10 בירושלים, 10 בתל אביב. אני בן 28 סך הכל. אני גר בתל אביב עם בן זוג שלי, שני הכלבים שלנו. אני עובד בסוכנות ביטוח בתור מנתח מערכות. עברתי לתל אביב עקב זוגיות אז, הייתי בזוגיות, הוא גר בתל אביב, הוא היה חייל חובה. כן, הייתה לי בעיה עם זה שהוא בשירות הצבאי, אבל מה לעשות, זה חלק מה... כמעט כל ישראלי יהודי במדינה הזאת, אז לפחות הרוב. הורים שלי תמיד היה להם בדיחות על זה, כאילו אבא שלי אמר לי, מספיק שאתה הומו, אתה צריך גם צריך לתת עם חיילים, עם האויב. אבל תמיד לקחו את זה בהומור, ומאוד אוהבים אותו עד היום, הבן זוג ההוא, שמאז היו עוד כמה. לא הייתה לי כזו יציאה מהארון דרמטית, אבא שלי בעצמו שאל אותי בגיל 16 אם אני נמשך לגברים, ואז אמרתי לו כן. אז הוא אמר לי, אני יודע, אז אמרתי לו, למה אתה שואל אם אתה יודע? גם בתוך הקהילה הלהט"בית יש גזענות, הרבה פחות, כי בתור אוכלוסייה מוחלשת, אז בדרך כלל המאבק הוא משותף של כל האוכלוסיות המוחלשות. אבל כמובן, יש גם הרבה אנשים מהקהילה הלהט"בית שמצדיקים את הקיפוח של האוכלוסייה הערבית בגלל סיבות לאומניות וביטחוניות. באיגי אנחנו הקמנו קבוצה חדשה, שנה כאילו שעברה, זו השנה הראשונה שלנו, של נוער להט"בי ערבי. ואנחנו מתמקדים בעיקר בלחבר את המאבק של הזהות המינית ומגדרית למאבק הלאומנית, שלא צריך להפריד בין שניהם, זה מאבק משותף. שניהם זה חלק מהזהות שלנו ולא צריך להתבייש בהם וצריך לדעת איך להתמודד עם זה ביומיום. מצד אחד, אני מודה, קצת הוסגרתי למסגרת הזו של הערבי הלהט"בי במדינת ישראל. שמו עליי את התגית הזאת והחלטתי פשוט לאמץ אותה ולהשתמש את הכוח בתגית הזאת וכן להיות פעיל חברתי בכל נושא שזה קשור לשניהם. חשוב לי כי זה חלק גדול ממני. אני פלסטיני, אני גר בישראל ואני הומו ואני לא מתבייש בזה ואני חושב שאנחנו צריכים לעשות את הכל בשביל שכל החברה תלמד לקבל את כל בן אדם שהוא שונה והוא לא עומד בנורמות החברתיות היתרונורמטיביות שרוב האנשים רגילים אליה או ברגע ששומעים את המילה פלסטינית ישראלים נרתעים, שומעים את המילה הומו אז חושבים על כללה בכלל. אז היה לי חשוב לשנות מה שאני יכול לשנות בתור בן אדם קטן ומזערי ביכולות שאני יכול לעשות. אני צריך לעשות משהו חוץ מלעבוד ולחיות, אני רוצה לתת גם משהו לזולת.